עמית, תסתכל על השבע שם! מה, הפסקת שתייה? הפסקת מים, הפסקת מים. אתה עולה, למה לי? אני לא שומע אותי.
בושה בארון! טוב, שים לב לשמונה, בורח לך שם. לאן הוא רץ? הוא לא יכול למסור לו. יצא, יצא, יצא!
שופט, הקומה קרובה מדי! הקומה קרובה מדי, שופט! הקומה קרובה! ביצה! לינק, אתה פה, לינק, צא אליו, לינק, צא אליו! ליפה, תגיע לשם, אל תלך עם 17! אבל אני אומר, הולך עם 17! יא דינק! שריף, ריכוז! ריכוז! ליק, שמור עליו! עדי, שים לב לשחקן! בוא לכדור, סלם, בוא לכדור, לך אליו, לך אליו, לך אליו! שים לו את הגוף כבר! שלך, שלך, שמור על הכדור, יופי, לאט, עזוב את זה, עזוב את זה, עזוב את זה, עדי! יופי, לך, לך על הלב! לך עד הסוף! יאל! לינק, אתה תגיע כבר, תגיע לכדורים האלה, לינק! בשביל זה נכנסת, הלאה! ליפה, תיגע בכדור! טוב מאוד, שריף! איפה הלכת פה? ליפה, אתה סלם! מגן עצם ביד, זה משגע אותי. קח לו את זה! סלם, סלם, שמור על הכדור, שמור על הכדור, על הבלם! בדיוק! מה עם הדקה הזאת שלא נגמרת? לא, לא, עדי, לא לצאת, עדי, תחזור, עדי, תחזור, עדי, תחזור, עדי, תחזור, לינק, צא! לינק, אתה, לינק! תגמור על הכדור, צא קדימה, צא קדימה, לאט! הלאה, סלם, תגמור את המשחק, תגמור את המשחק! תגמור את זה, סלם! מה עם הדקה הזאת? שופט! שופט, מה יהיה? שופט! עד שהם יגיעו לשער, אני לא מבין! סלם, תחזור! סלם, תחזור!
ליק, לך אליו, ליק, לך אליו! לאמצע, לאמצע! זהו. ביטו! יואו!